אתמול תיארתי את הכיתות, מתוך הכיתות ראינו מחנות, מחנה אחד של כהנים, הסברתי שהגישה הכהנית שמדגישה כל כך את החשיבות של העם והארץ, היא גישה שמתאימה במיוחד לערכים של מדינת לאום, ולכן זה לא מפתיע שהמדינה החשמונאית, ככל שהתבגרה והייתה יציבה, הייתה למדינה צדוקית. אבל האמת היא שמדינה כשלעצמה גם לא כל כך מעוניינת, לא בנוסח הזה של דת ולא בנוסח אחר של דת, כי יש באמת איזה פער בין דת ומדינה, וגם הפער הזה הלך והיה ברור יותר לחשמונאים ככל שהזמן חלף. ומה שאנחנו רואים הוא שהורך וגובר מערך של התנתקות בין הדת ומדינה כבר בתוך התקופה החשמונאית. היינו בשקף הזה אתמול, ראינו שהיה ניסיון לגייר את הנתינים, כלומר להבטיח שמכיוון שהשריט הוא דמות דתית, כהן גדול, יש להבטיח שכל הנתינים הם שותפים לאותה דת, עשו את זה לגבי האדומים, לא עשו את זה שוב, כנראה שזה לא כל כך משכנע לראות באנשים יהודים כאשר זו תוצאה של כפייה ואולטימטום. הדרך הפשוטה ביותר, יותר להתמודד עם הבעיה הזאת, הייתה להפוך את השריט לשריט שאינו רק דמות דתית, אלא דמות גם חילוני, וזאת המשמעות הבסיסית של ההחלטה של בנו של יוחנן הורקנוס, אריסטובולוס הראשון, להפוך את המדינה למלוכה, לקחת לעצמו כתר מלכות בשנת 104 לפני הספירה. מלך זה דבר שאינו דתי, מלך הוא אדם ששורת באזור מסוים, עד גבולות מסוימים, בזכות הכוח שיש לו, וכל אחד מבין את זה, וזה אינו דורש מאיש לשנות את פולחן אבותיו, לשנות את דתו. אמנם, מימי אריסטובולוס הראשון, מימי יהושע אחריו, אחיו, אלכסנדר ינאי, שמשל במשך הרבה זמן, שני הכתרים היו על ראש אחד, כך שההפרדה בין שני התחומים הייתה יותר תיאורטית מאשר מעשית, אבל היא הייתה קיימת, ובמותו של אלכסנדר ינאי ב-76, יכלה האלמנה שלו לממש את ההפרדה הזאת, על ידי כך שהיא מרקה לעצמה את המלוכה, ונתנה לאחד הבנים שלה להיות כהן גדול, כי לפי הדת היהודית היא לא יכלה להיות כהן גדול, אבל היא יכלה להיות מלכה, כפי שהיה נהוג בעולם ההלניסטי באותו זמן. אנחנו מדברים על התקופה של קליאופטרה השנייה וקליאופטרה השלישית, ועוד כמה קליאופטרות במהלך המאה הראשונה לפני הספירה, עד לקליאופטרה השביעית, וגם בממלכה הסלבקית היו המלכות, ולכן גם אין סיבה שלא תהיה גם אצל היהודים. יש ביטויים ספרותיים גם להתרחקות הזאת בין התחומים, וכאן אם כן אני פונה לחומר חדש. מצד אחד אנחנו רואים שספר מקבים א' אינו מעוניין בעצם בדת היהודית. ואני אומר שוב, כמו שאמרתי לפני כן, אני מתרכז בספר מקבים א' כפי שהוא אחרי ארבעת הפרקים הראשונים. ארבעת הפרקים הראשונים יש להם רוח אחרת, יש לזה סיבות, לא כל כך משנה כרגע. הספר כפי שהוא היה אחרי החלק הקדום ביותר הוא ספר שאני אפיינתי אותו במשהו כבר ואני אמשיך לעשות, כן? מה זה להיות כהן גדול אצל מקבים א'? יונתן הוא כהן גדול, הוא מקבל את המינוי מאת מלך סלבקי, זה לא בדיוק דומה לפנחס שמקבל את המינוי מאת הקדוש ברוך הוא, ומה המשמעות של קבלת כהונה גדולה על ידי יונתן שהוא החשמונאי הראשון שהוא כהן גדול? וילבש יונתן את הבגד הקדוש בחודש השביעי בשנת 160 בחג הסוכות, בחודש השביעי הכוונה לתשרי בשנת 160 בחג הסוכות, ויאסוף צבאות ביחד כלי נשק רבים. ומה עושה כהן גדול? כשיוצא לדרכו הוא מתנהל כשריט של מדינה. ועד סוף הספר אנחנו מגיעים לפסוק ממש יפה, שמבטא את הערכים של המדינה הזאת ושל הספר הזה. מקבי מרפק תצאין רוצה להכניס דמות חדשה לסיפור,
ותלמי בן חבובו היה ממונה כנציב במישור יריחו, והיה לו כסף וזהב רב, שהרי היה חתנו של הכהן הגדול. כלומר, אתה מזכיר את התפקיד של כהן גדול, אתה מזכיר בעצם בעל סברה. זה המשמעות של התפקיד, בהיעדר תארים אחרים, כפי שאמרתי, ועוד דור החשמונאים יקרו לעצמם את התואר המתאים יותר לתפקיד כזה, ויתחילו לקרוא לעצמם המרכים. האמירה שהרי כאן כל כך צורמת למי שחושב שהיה צריך להתבייש להגיד פסוק כזה, אני מביא לכם לדוגמה, יש לי כאן מהדורה חרדית של ספר מכבים א', ספר יפה, אפשר לקנות אותו בחנויות במאה שערים, הוא פותח כמו שצריך בהרבה הסכמות של רבנים חשובים, לא יודע אם אתם יכולים לראות, עמודים אחרונים של רבנים מן העדה החרדית, וכשהוא מגיע לפסוק הזה, במקום שהרי היה חתונו של הכהן הגדול, וכך כתוב בתרגום של כהנה, ובספר הזה כתוב שהתרגום המוצע הוא התרגום של כהנה, הוא רואה איך הוא לסבור את זה, ובמקום זה הוא הפסיק את המשפט, היה לו כסף וזהב רב, ואז המשפט החדש אומר, והוא היה חתן הכהן הגדול. קצת יותר נחמד. אבל הספר הזה אינו מתבייש להגיד את זה כמו שבאמת כתוב פה. והנה אני מביא איזו רשימה נוספת כדי לקיים את האמירה רמרה שהספר אינו מעוניין בדת היהודית. השם אינו נזכר בכל הספר, אלוהים אינו נזכר בכל הספר. בסוגריים אני אגיד שזה נורא מפריע לנוצרים, כי הספר הזה הוא חלק מכתבי הקודש שלהם. וכן תרגומים נוצרים סטנדרטיים מכניסים את השם לתוך הטקסט, והוא אינו בנוסח היווני שקיים של הטקסט הזה. נכתבו מחקרים שלמים על הוויכוחים מסביב לדברים האלה. וכמעט אין בספר הזה תפילות, ואין ניסים, ואין מרחים, ואין תחיית מתים, ואין כל המערכת של חטא המביא עונש עד שיש כפרה. שלוש פעמים הספר מדגיש שאין נביאים כבר בעולם, אין הרעיון של השגחה פרטית, הנה למשל אם יש מלחמה, יש אנשים שמתים בשדה הקרב. בעל מכבים ב' קיצוני לגמרי בכיוון השני, בעל מכבים ב' הדתי, וכל אדם שמת בשדה הקרב מוכרח להיות שיש איזה חטא פרטי שהוא חטא, כי אחרת זה לא סביר שהאל הטוב ייתן לו למות. בעל מכבים א' לא הולך לקצה הזה ולא הולך בכלל לכיוון של השגחה פרטית, עוד מעט נראה מה גורם אצלו. אחרי ניצחונות אין הודיה, ופה אני אומר אחרי פרק ה', הרבה מאוד פעמים במכבים א', אחרי פרק ה', צבא יהודי מנצח חוזר לירושלים, בפרקים הראשונים הצבא חוזר לירושלים וכולם מודים לשם בבית המקדש על הניצחון, וזה נערם. ויש בספר הזה מזל, עוד מעט נראה שהניסוח העברי המתאים למזל כאן זה השעה משחקת, כגון במותו של יהודה המכבי, פה אני הוספתי שקף אחד למה ששלחתי לכם כדי שתראו את זה, הנה במכבים א' פרק ט', יהודה המכבי בשדה הקרב, ויש יותר מדי חיירים לצד השני, והחיירים שלו לא רוצים להירחם, רוצים לברוח, וישיבו רו רמו רו נוכל, אך אם נציר את נפשותנו, אתה נשוב גם אחינו עמנו ונרחם בהם, ואנו מעטים, והיום היהודה, אני לא מוכן לברוח. חלילה לי מעשות כדבר הזה, לנוס מפניהם, ואם קרב יומנו, ומתנו בגבורה בעד אחינו, ולא נותיר אבון על כבודנו, ואם הגיע הזמן למות, קיירוס למות, אז נמות בכבוד, אבל אנחנו לא נשאיר כתם על השם הטוב שלנו, על הכבוד שלנו, על ידי בריחה. או, בסוף הספר פה אני הבאתי מכבים א' פרק ט"ו, פסוקים מפורסמים בחיים הפוליטיים הישראלים, מצטטים אותם הרבה, כל פעם שמדובר באפשרות של ויתור על שטחים, וזה מעניין לאסוף את העלונים ולראות איך אנשים מצטטים את הפסוק הזה. מה שכתוב הוא כך, ויען שמעון ויאמר לאותו שליח, צלבקי, שדרש ממנו לוותר על שטחים שהוא כבש, לא ארץ נוכריה לקחנו ולא רכוש זרים כבשנו,
כי אם את נחלת אבותינו, אשר על ידי שונאינו בלא משפט באיזה זמן נכבשה, קרה פעם שבקרוס מסוים הם הצליחו לכבוש, ואנחנו כשהזדמן לנו, או באופן מירורי, שהיה לנו הקרוס, בפית שחזר הייתי אומר, כאשר שיחקה לנו השעה, השיבור לנחלת אבותינו. וכדי להמחיש את המחשבה פה, אני מפנה בצד שמאל, ברור שהקטע הזה בנוי על, או אמור להזכיר יודעי תנ"ך, את הסיפור בשופטים פרק י' א' על יפתח, שיש הוויכוח בינו ובין הנציג של הגויים שרידנו כאן בעבר הירדן, ואתה השם אלוקי ישראל הוריש את המרים מפני עמו ישראל, ואתה תירשנו, הלא עת אשר יושך כמו שרואיך אותו תירש, וכל אשר הוריש השם אלוקינו מפנינו אותו נירש. כן? בתנ"ך הסיפור תולה את ההצלחות של שני הצדדים בעירים שלהם, ואירו במקבים א', הצלחה שלנו, הצלחה שלכם. תראו, יש גלגל שמסתובב בעולם, גלגל חוזר בעולם. לפעמים אנחנו מנצחים, לפעמים אתם, ועכשיו אנחנו ניצחנו. לא רק שהוא אינו מעוניין בדת היהודית, אני מרחיק לכת ואומר שהוא גם בז לדתיים. מקבים א'. דתיים קודם כל אינם מועילים. הם לא פותרים את הבעיות החשובות שלנו. אופה, סליחה, מה עשיתי? כן, הם אינם הם אינם מוערים. וכבר ראינו את היחס של מקבים א' למרטירים, כרגע אני מדגיש, המרטירים בסוף פרק א' מתים, וזה חבל. ומיד לאחר מכן, בפסוק הבא, בראשית פרק ב', כבר ראינו את זה, קם מתתיהו ובניו יחד עמו, והם מתחילים למרוד. וגם באמצע פרק ב', גם את זה ראינו בשקף במספר 14 במצגת הזאת, יש אנשים שבוחרים לא להתגונן בשבת כדי לקיים שבת, וואו, הם מקפידים על קדושת השבת והם מתים. ומתתיהו ואנשיו מחליטים שאם הם יותקפו בשבת יתגוננו. אני אגיד בסוגריים. מי שרוצה לנהל מדינה חייב לקבל החלטה כזאת, אחרי כל מלחמה תסתיים תוך שבוע. אבל הספר משתמש באחרים שבחרו באופציה אחרת, והם מדברים שם שמן השמיים יעידו על צדקנו, מקבים א' מושך את כתביו, מה אכפת לי מן השמיים, אני חייב לחיות. ולא רק זה, הוא גם שמח על ההזדמנות בפרק ז' להשתמש בדתיים כ... דוגמה של טיפשים, הם נאיבים, תמימים. אז פה בפרק ז' שמקבים א' מתואר מסע מלחמה של בקחידס, שר צבא סרבקי, ויחד עמו אלקימוס, שמתואר בספר הזה ככהן גדול יהודי לשעבר שמרשין נגד יהודה המכבי והם מזמין את המלך הסרבקי לפעול נגד יהודה המכבי, כמו הוא מוצג כבוגד. וייסעו ויבואו בחיל גדול לארץ יהודה, וישלח כנראה בקחידס צירים אל יהודה ואחיו, דברי שלום במרמה, והם, יהודה המכבי ואנשיו, שיש להם עיניים פקוחות, לא קיבלו את דבריהם, כי ראו שבאו בחיל גדול. וייאספו אל אלקימוס ואל בקחידס קהל סופרים, לבקש צדק. אנחנו כבר באיזה עולם של סופרים, והם מדברים במונחים של צדק. צדק זה לא מירה של מקבים א'. וראשונים החסידים היו, המירה חסידים מופיעה כאן בתעתיק, אסידאיוי, ביוונית. ראשונים החסידים היו בבני ישראל, ויבקשו בהם שלום. בסוגריים, אני לא יודע בדיוק מי הם החסידים האלה. חסידים, חסידים ראשונים, נזכרים פה ושם בספרות חז"ל, ואפשר לדון כל מיני דיונים, כרגע אני אומר שסופרים, חסידים, צדק, דוברי העולם הדתי, כולם מבקשים לעשות שלום עם אלקימוס ובקחידס, אחרי שכבר שמענו שיהודה המכבי ואנשיו החכמים הבינו שאין לעשות כן. ויבקשו מהם שלום, ואפילו הייתה להם סיבה טובה להניח ששום דבר רע לא יקרה, כי זה לא רק בקחידס, זה גם כהן, אלקימוס,
כי אמרו, איש כהן מזרע אהרון בא בחיל ולא ירא לנו. אם יש כהן אצלך, מה כבר יכול לקרות? וידבר עמם דברי שלום, וישבר הם למור, לא נבקש לכם רדיכם רעה, ויאמינו לו, ויתפוס מהם 60 אנשים, וירוג אותם ביום אחד. ויהודה המכבי ואנשיו ממשיכים את המלחמה הלאה מאותו מקום, אחרי שרשמו לפניהם שאכן אי אפשר לסמוך על בקחידס, אי אפשר לסמוך על אלכימוס, העובדה שאדם כהן לא מבטיחה כלום. זה מן הצד של מכבים א', מן הצד של מכבים ב', סליחה, מן הצד של הדתיים, יש איבה בקומרן לחשמונאים, וזה יש הרבה טקסטים, נביא לכם דוגמה אחת יפה, הבאתי כאן גם את הסילום של הטקסט של פשר חבקוק, וזו דוגמה של כתב עברי יפהפה, וזה נגיש לכם לגמרי באתר של מוזיאון ישראל, כל הטקסטים, נגישים פה, אתם יכולים לקרוא את זה אפילו מתוך הקלף עצמו, פשרו על הכהן הרשע אשר נקרא על שם האמת בתחילת עומדו, וכאשר משל בישראל רם ליבו ויעזוב את האל ויבגוד, כנראה בדיוק בכפל הלכה היוד ליבון, ויבגוד בחוקים בעבור הון, ובאותו מקום אחרי שהוא כבר תיאר את הכהן הגדול ככהן רשע, אשר נקרא על שם האמת בתחילת עומדו, בהתחלה הוא היה בסדר, אבל כאשר משל בישראל רם ליבו, זה מה שראינו אצל בעל מכבים א' מגנה את אלכסנדר מוקדון שרם ליבו, כאשר משל בישראל היה ארוגנטי, ויעזוב את אל, ויבגוד בחוקים, למה? בעבור הון, אותו הון שהיה לתמי בן חבובו, בסוף מכבים א', החתן של הכהן הגדול. ויגזול ויקבוץ הון, ופה יש מירים שאני פיסקתי את המשפט כמו שכתבתי כאן, שיש איזה מאמר מוסגר שהוא מוציא איזה רוגז נגד החשמונאים לפני שהוא ממשיך, איזה מין אנשים הם? אנשי חמאס אשר מרדו באל. ואז הוא חוזר לרצף הטקסט, ויגזול ויקבוץ הון, והון עמים לקח, להוסיף, כלומר להוסיף עליו אבון אשמה, ודרכי תועבות פעל בכל נידת טומאה, גינוי אחרי גינוי עבור החשמונאים, אחרי שהתחילו למשול. ויש טקסטים יפים אחרים בקומרן, שמגנים אותם עובדים כאלה ועובדים אחרים, הכהן הרשע הזה נזכר כמה פעמים, יש מחקרים על גבי מחקרים, האם ניתן לזהות את הכהן הרשע, או האם זה סתם כינוי שמשתמשים בו בשביל כהנים גדולים חשמונאים שונים, כך או כך. אנחנו, אם לפני כן ראינו איך בעל מכבים א', שמדבר מתוך הגרון של השושרת החשמונאית, איך הוא חושב על הדתיים, אז פה יש לנו דתיים בקומרן שפרשו מן המרכז, יושבים שם בצד ומקטרים על החשמונאים. פה אני אתרכז רגע בביטוי הזה, אנשי חמאס אשר מרדו באל, יש פה איזה תרגיל פילולוגי נחמד. לפי רשימת כתבי הקודש, שהוכנה על ידי אב הכנסייה אוריגינס, שמת כמו שאתם רואים באמצע המאה השלישית לספירה, אז עד אמצע המאה השלישית לספירה, היה ידוע לאוריגינס, שהטקסט שלו נשמע אצל אלסביוס, שהשם העברי של מכבים א' היה מה שכתוב כך באותיות יווניות, שר בית סב בנאל, אחר כך אני כתבתי את זה כאן באותיות רטיניות, שר בית סב בנאל, הספרים הרשומים ברשימה של אוריגינס מתחילים כל פעם עם ספר, כבר יש F שחסר, וכנראה שפה זה פשוט נפל בהעתקה, כי מי שמעתיק מילים בתעתיק, לפעמים קשה, כי הוא לא בדיוק מבין מה שכתוב. כנראה התכוון אוריגינס להגיד שהשם של הספר העברי הוא ספר בית סרבני אל. עכשיו, ספר בית סרבני אל זה כינוי דו-משמעי. האם זה אלה שמורדים בשם האלוהים או מורדים נגד האלוהים?
בכל אופן לסרב בעברית מאוחרת ובארמית שמשפיעה על העברית באותה תקופה, לסרב פירושה למרוד. הבאתי כאן קטע מן המירון של סוקולוב, זה Jewish Palestine Aramaic, כמו ארמית של ארץ ישראל, סירב to refuse כמו אצלנו, או rebel. הבאתי דוגמה מספר בן צירא, אל תסרב עם האל ואל אלוהים היכנע. כלומר, ההפך מהיכנע זה לסרב, למרוד. ויוצא שהשם של הספר הוא ספר סרבני אל, ספר מורדי אל, והשאלה האם בעד או נגד. והנה קטע בתלמוד הירושלמי, שם באותו מקום בירושלמי, תעניות, פרק ד', רשימה של בתי כהונה עם השמות שלהם, ובין היתר יהו יריב, שזה השם של המשפחה של החשמונאים. ומישהו רוצה לפרש מה פירוש השם הזה, אמר רבי ברכיה, יה היריב עם בניו על שמרו, כלומר מרדו, וסרבו בו. מה שמרמד ש... מישהו כאן עד שנת המגיעים לתקופה התלמודית, דירוג רציני מאיפה שהיינו, כשהוא חושב על החשמונאים, הוא חושב עליהם מתוך איבה. וכמה פעמים בשיעורים האחרונים נשאלתי לגבי היחס של חז"ל לחשמונאים, והאם באמת התנגדו, גינו, השכיחו, ו... פה יש לכם דוגמה של איך נשמע הזיכרון של חשמונאים בדור מאוחר יותר. זה יכול להיות פה יוצא ממה שראינו, אם המדינה הופכת להיות מדינה צדוקית עד אמצע ימיה, והצדוקים הרי הם היריבים של החשמונאים, ויש הרבה טקסטים על המלחמות ביניהם, ואפילו הזכרתי כמה כאן, והחשמונאים מזדהים עם הצד השני, אז איך כבר יזכרו אותם אצל חכמים? ותוסיפו לזה שהם גם היו לוזרים, כי תוך פחות ב-100 שנה המדינה הזאת שקמה נעמה, ולפי גם הזיכרון הכללי של יהודים, כבר ראינו משהו כזה אצל יוספוס, הם בעצמם היו אשמים. אני בכל אופן אצביע על תופעה פיקנטית בספרות המחקר הישראלית של הדורות האחרונים. בתשעים ג' 1943 גדליהו אלון כתב מאמר השכיחה אומה וחכמיה את החשמונאים, והביטוי הזה שהוא טבע כאן המשיך לחיות. הנה כעבור כמה שנים טובות, 40 שנה, דוד פלוסר, השכיחה עם ישראל את החשמונאים בימי הביניים. כעבור עוד כמה שנים ורד נועם שהיא פרופסור בתל אביב, השכיחו החכמינו את זכר החשמונאים, עיון מחודש בשאלה ישנה. ו ברור שאם אנשים חייבים לכתוב מאמרים על נושא כזה, ההשכיחו, ברור שיש על מה לדבר, כן? זה ברור שלכאורה זה אכן מה שיוצא מן הממצאים, והבה נראה אם אנחנו יכולים להתמודד עם זה. ברור שזאת התמודדות חשובה מאוד בשביל ציונים. כי אם מתברר שחכמינו השכיחו את נושאי המדינה הלאומית הקודמת, אז יתברר שיש איזה פער רציני מאוד בין הדת היהודית והמדינה היהודית, ונראה לי שאכן כך מתברר. בזמן האחרון רשמתי את התרומה הנכבדה ביותר בכיוון הזה, ורד נועם, אותה שכתבה מאמר בעברית, כתבה גם ספר באנגלית בהוצאת אוקספורד לפני שנה, שנתיים, שכולו מוקדש לסוגיה הזו, בספר מרומד, בהחלט, אבל אני מצביע על זה שאם יש זאת סוגיה כזאת מאתגרת שאנשים צריכים לעמול המון כדי לנסות להפריך את ההנחה הבסיסית שאכן ניסו להשכיח את החשמונאים, אז כנראה שיש אכן מרחק רציני בין הדת היהודית והמדינה היהודית. ולכן, ואני מגיע לשקף שלפני האחרון, לכן כאשר הגיעו הרומאים לאזור שלנו בשנות ה-60 של המאה הראשונה לפני הספירה, כן? אחרי שרומא השתלטה על טורקיה של היום באזור הים השחור של היום במלחמות בראשית המאה, ואחרי שרומא השתלטה גם, או
גרשה את ארמניה ששלטה בסוריה בשנות ה-70 וה-60 של המאה הראשונה לפני הספירה. רומא מתקרבת, מתקרבת, בסופו של דבר רומא משתרתת על סוריה בשנת 64 לפני הספירה. ואם רומא מגיע לסוריה בשנת 64, ברור שמהר מאוד היא גם תגיע ליהודה, ואכן תוך שנה רומא הגיע ליהודה, ובמסגרת המאבק בין הורקנוס השני ואריסטובולוס השני, פומפאוס מוזמן להתערב, והוא מתערב ונשאר. וככה הופכת המדינה החשמונאית למדינה חסות של הרומאים, וכבר ראינו את זה בראשית הקורס. אבל מה שחשוב לי להגיד, כשרומא מגיעה וצריכה לברר לאיזו ממדינה הגענו, רומא גילתה שהגיעה למדינה שכבר 40 שנה לפני כן להלכה, וכ-20 שנה לפני כן למעשה, הפרידה את הדת מן המדינה. והשריטים היו אחראים במדינה, והדתיים ומנהיגיהם עשו את מה שהם עשו. ורומא יכלה לחשוב שהסדר כזה ימשיך ויתקיים גם להבא. וכתבתי כאן, הם לא צדקו מיד, זה לקח זמן. הייתה התנגדות אצל היהודים. מתברר שמדינה שבכל אופן עומד בראשה יהודי, זה שונה ממדינה שבראשה עומד קיסר רומי. זה לקח זמן, אבל זה הרך והתקבל כבר בימי הורקנוס השני, אחר כך בגדול בימי הורדו, שהיה שריט חסות מטעם הרומאים, ואחר כך במאה הראשונה לספירה בימי הנציבים הרומיים, עד שבסופו של דבר היה משבר, היה מרד, ובמהרך המרד הזה הרומאים החריבו את השריד האחרון של המדינה היהודית, ויצרו דרך קבע גם בארץ ישראל, מצב שהמדינה היא מדינה רומית, והדת היהודית היא דת של יהודים איפה שנמצאים, בארץ ישראל, בחוץ לארץ, לא משנה, הכל גולה. גם בארץ זה גולה, כי המדינה בידי אחרים. אני מפנה מצד אחד בספר שכתב תלמיד שלי, דוקטור, זה בעצם הדוקטורט שלו, והתפרסם לפני כמה שנים, Judea under Roman domination, אבל הוא כותב על the first generation, הדור הראשון, כבר שנות ה-60, 50, 40 של המאה הראשונה לספירה, הם הדור הראשון של היעדר מדינה, and its legacy, איך בעצם תרם המצב הזה, מצב שערך והתהווה בדורות של אחר מכן. הוא כתב פעם מאמר בשם Setting the Stage, כלומר איך בעצם הדור הזה כבר מסדר את הבמה, וכל מה שאני רציתי להציע לכם הוא שהמדינה החשמונאית בעצם בנתה את הבמה הזאת, היא סידרה את כל השחקנים ואת כל השיקורים באופן שהרומאים רק היו צריכים לקחת את זה ולממש את זה. בתקציר של הקורס כתבתי שנראה שהתקופה תרמה תרומה נכבדה אם כי פרדוקסלית, כי בכל אופן מדובר במדינה יהודית לאומית, דווקא ליסודות הקיום היהודי כעם ללא ריבונות. כתבתי, מקווה שאכן הצלחתי לקיים את התזה הזאת, אז כתבתי כמו שכותבים פה במתמטיקה, ואומר לכם תודה רבה. תודה רבה פרופסור שוורץ, על כל הסדרה המרתקת, המעמיקה והכל כך אקטואלית. בזמן שאתה מסתכל על הצ'אט, העלו כמה שאלות, אני אגיד לכם לקהל, מזכיר לכם שהיום, בשעה 11 בבוקר, עוד מעט, יש את המפגש האחרון על ספר יהודית עם דוקטור נוגה כהן, וביום ראשון אנחנו ממשיכים עם הסדרה הבאה של מפגשי הבוקר שלנו, סיפורי הגיבור הבורח עם פרופסור אד גרינשטיין. אני מצרף עכשיו בצ'אט קישורים לשני האירועים האלה, ושוב, תודה רבה, פרופסור שוורץ. אני רואה שיש שאלות בצ'אט. מישהו שואל, מתי בכלל התאחדו תפקידי הכהן הגדול והמלך, זה לא היה ככה בבית ראשון, ומה שהיה היה בתקופה החשמונאית, השריטים היו כהנים גדולים, עם הזמן ראו צורך, הסברתי את זה, בגלל התפשטות המדינה וריבוי נתינים לא יהודים, ראו צורך להיות גם מרחים, אף אחד לא מוותר על מה שיש לו, אז הכהנים הגדולים, אריסטובולוס הראשון ואלכסנדר ינאי, השאירו לעצמם את כתר כהונה גדולה והוסיפו כתר מלכות, והם נפרדו כאשר הגיעו
ימיה של שלום ציון המלכה, האלמנה של ינאי, שאז באמת היא לא יכלה להחזיק את כתר הכהונה הגדולה, אבל היא החזיקה את כתר המלוכה. ממתי קיימת תפיסה תיאוקרטית שהאל שולט? יש פה איזו שאלה ארוכה שנדמה לי שמשנה כיוון. בהתחלה נשארת שאלה היסטורית, ממתי קיימת התפיסה שהאל שולט והכל? אני חושב שאני לא מומחה לתקופת המקרא, אבל בוודאי בבית שני התפיסה הזאת רווחת גם בכל כתבי בית שני. סליחה, לא בכל כתבי בית שני, באלה שהיא קיימת, וקיימת שם. חלק מהדגש שלי היה שממש זאת התפיסה שמעניינת את ברמה קבים הרי. היא קיימת גם הרבה בתנ"ך, כמובן, כן? אולי אני אגיד שהמקום המרכזי של התפיסה הזאת מבחינת פרשנות היסטורית, דברים פרק ל"ב, זה זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, כלומר הפרק שמציג את עצמו כיצד להבין היסטוריה, וזה כתוב שם באותיות עצומות. אחר כך יש שאלה, מדוע אנשים שמתנגדים, או אם אנחנו, אם אני חושב שאני קולע על השאלה הבאה, אם אני אגיד שהשאלה היא, מדוע אנשים שדבקים בסוג של יהדות, שהתנגד לסוג של הכהנים, למה ראים להתאבר על חורבן בית המקדש? דיבר לי שזאת השאלה, והייתי אומר ש... זה בדיוק דוגמה אולי טובה, או הזדמנות טובה לחזור מה שאמרתי אתמול. הדיכוטומיות מצביעות על כתבים. רוב האנשים הם חיים אי שם באמצע. כן? ולא עולה שום דבר לחכמים, אפילו ניסוח בוטה, אבל נגיד את זה בכל זאת, לא עולה לחכמים שום דבר להתאבל על בית המקדש, כי כל עוד שבית המקדש חרב, הוא אינו מתחרב בהם, והכהנים אינם מתחרבים בהם. ובכל זאת הוא מסמל זיכרונות וגם תקוות של עולם שהיה פעם טוב יותר ויהיה פעם טוב יותר, ומבחינה פוליטית הוא לא מתחרה בהם כי התקוות האלה אינן מפריעות להם. לאו בק, הרב לאו בק כתב ספר על הפרושים, ושם הוא מציין, יש לו איזה ניסוח גם כן בוטה, שהכמיהה ובניין בית המקדש מופיעה בספרות חז"ל רק כאשר זה מספיק מאוחר שהם בטוחים שזה לא יקרה. כן? מדוע אין מקום מישהו שואל לספרים שמחוץ למקרא, כמו נגיד כמו אצל הפרוטסטנטים, מדוע אין ליהודים ספרים חיצוניים? התשובה היא, יש ליהודים ספרים חיצוניים, הם לא מקודשים אבל הם קיימים. כהנא הוציא אותם בשני כרכים, בדורות האחרונים יצאו כמה מהדורות גדולות יותר בשפות אחרות. מדוע התנגדות לעצם הכתיבה? זו סוגיה שממש לא נגעתי בה, אבל נדמה לי שההתנגדות לכתיבה וההקפדה על תורה שבעל פה משקפת או מהווה דרך להבטיח את הסמכות של אותו מעמד שפנוי ללמוד דברים בעל פה. אם כל אחד יש לו בבית ספר חוקים שהוא יכול לסמוך עליו, אז אין צורך בחכמים. זה גם מתפקד, וגם את זה חכמים ידעו, באופן שמאפשר התפתחות, באופן שהספר אינו מאפשר התפתחות, כי הוא כתוב, מונח. האם למעשה חג החנוכה חוגג את ניצחון הקנאים הדתיים על המתייוונים החילונים? גם, כן? זה ניסוחים מודרניים לגמרי, אבל אם תחזרו לפרק א' של מכבים א', תראו שמיד בהתחלה הוא מציג את המרח הרשע ואת היהודים המתייוונים הרשעים. מיד בהתחלת הספר הוא מציג את המרח הסלבקי ואת היהודים המתייוונים ושניהם רשעים. הספר חוגג את הניצחון של חשמונים על ערב ועל ערב. האם ספר מכבים א' נכתב על ידי שני אנשים? אני מניח שזה מתייחס לנושא שלא נכנסתי אליו, אבל כמה פעמים אמרתי שעד פרק ד' הספר שונה מן ההמשך. אז לא הייתי אומר שהספר נכתב על ידי שני אנשים, הייתי מניח שנכתב על ידי אדם אחד, אבל הוא השתמש במקורות.
סוף פרק ד' של מכבים א' זה חנוכת בית המקדש. האופי של ארבעת הפרקים הראשונים שונה מאוד מן האופי של שאר הספר מבחינה דתית ואחרת. אני לא הייתי מתפלא, אני רואה איך הוא הוכיח כרגע, כרגע, בכלל. אולי פעם יתגלה משהו חדש. אבל לא הייתי מתפלא שמישהו כתב ספר על על הסיפור עד חנוכת בית המקדש, כמו שיש לנו הגדה של פסח וגירת אסתר, יש ספרים אחרים שמסבירים חג. אם בסוף פרק ד' מחליטים להכין, לכונן חג חנוכה, סביר שזה יצר צורך, תסבירו לנו מה זה, ושמישהו כתב ספר כדי להסביר את זה. מאוחר יותר המקור הזה שימש את המחבר של מכבים א'. אבל אם זה לא ככה, זה משהו אחר, מקור אחר, לא מקור כזה. מדוע ספרי המכבים חשובים לנוצרים? מכבים א' אינו חשוב לנוצרים, אני חושב, אבל בכתבי הקודש שלהם, זה לא עורר להם כלום. מכבים ב' חשוב מאוד לנוצרים, כי הוא מראה טיפולוגיה של מרטירים. ובמשך כל הדורות המכבים, הנוצרים השתמשו בדמויות של המרטירים הקדושים המעונים במכבים ב' כדוגמאות שהשתמשו בהן כשרצו לכתוב המרטירים נוצרים מאוחרים יותר. כמו שהאישה ושבעת הבנים עמדו איתן מול המלך הסרבקי, כך גם המרטירים המאוחרים עמדו מול המלכים או הקיסרים הרומיים. השתמשו במריצות מתוך זה. מאוחר יותר בזמן מסעי הצרב, הנוצרים השתמשו בלוחמים החשמונאים כדוגמאות של לוחמים למען השם, כמו הם, כך גם אנחנו בזמן הזה, וגם בדורות מאוחרים יותר רקו את הדוגמאות שלהם מספרי המכבים, כדי להעשיר את התיאורים של דמויות בנות מהם. האם אנשי ים המלח מאוחדים בדעה עם הפרושים חכמים בהתנגדות למלכות בית חשמונאי? היית אומר, אלה מתנגדים ואלה מתנגדים. כן? האם היה תאום ביניהם, אתם מחפשים קואליציות, אולי אין לי מושג, אין לנו עדות לדבר כזה, והייתה גם מספיק, היה מספיק שוני ומחלוקות בין הפרושים ובין קאמית ביהודה בכל הנוגע להערכה. כך שזה מחנות שונים שאני אפיינתי אותם כאן כדתיים, אלה שמתחשבים בשמיים כשהם בוחרים את צעדיהם הרי אדמות. כמה אנשים אומרים לי תודה, אני גם אומר לכם תודה, זאת הייתה הזדמנות בשבילי לסדר מחשבות, להכין חומרים מתאימים, חלק מן הדברים שהצגתי לכם הצגתי בעבר, חלק מהם חדשים לגמרי בשבילי, אז כך לומדים כולנו יחד, ותודה רבה על ההזדמנות, על ההזמנה.